חדשות ספורט יום ראשון 30 באוקטובר, היום במחזור השמיני בליגת העל יהיה משחק העונה בליגת העל בין הפועל באר שבע למכבי תל אביב שעה 21:00 שידור ספורט 5. במשקשים שהיו בין הקבוצות בעונה שעברה בליגת העל במחזור השני מכבי תל אביב ניצחה 1-0 את הפועל באר שבע משער של ערן זהבי בחודש אוגוסט במשחק החוץ של מכבי תל אביב. את השער כבש ערן זהבי בדקה 45. המשחק היה באצטדיון טדי כי אצטדיון טוטו טרנר עוד לא נחנך, וזה היה משחק ביתי של קבוצת הפועל באר שבע בחודש אוגוסט 2015. אך הכן בתאריך 21 בדצמבר 2015 הפועל באר שבע ניצחה בחוץ 2-1 את מכבי תל אביב. 2-1 הפועל באר שבע ניצחה בחוץ את מכבי תל אביב משערים של ברדה ומאור מליקסון. אלידס הצימק, זה היה ב-21 בדצמבר 2015. אחר כן במשחקי הפלייאוף העליון בתאריך 20 במרץ 2016 בבאר שבע הקבוצות נפרדו בשוויון 1-1. גרסיה העלה את מכבי תל אביב ליתרון 1-0 ואובן נשווה. בסיום 1-1 במשחקי הפלייאוף העליון במשחק שהיה בבאר שבע בין הפועל באר שבע למכבי תל אביב. אחרי כן במפגש האחרון שהיה בין הקבוצות בעונה שעברה בליגה נפרדו מכבי תל אביב והפועל באר שבע בשוויון 0-0 בשוויון 0-0 בתאריך 2 במאי 2016. אז היום הם יתמודדו בשעה 21:00 שידור ספורט 5. המשחק יהיה בבאר שבע. במשחק נוסף שיהיה היום במחזור השמיני בליגת העל, מכבי פתח תקווה מול עירוני קריית שמונה. מחר ינהלו משחקי המחזור השמיני בליגת העל כאשר ביתר ירושלים תשחק מול בני יהודה. אתמול מכבי חיפה במחזור השמיני בליגת העל ניצחה 5-0 את הפועל אשקלון. למכבי חיפה כבשו סן מנחם דקה 17, פלף דקה 21, אלירן אתר בפנדל דקה 45, גילי ורמוט בפנדל דקה 51, אני חוזר, גילי ורמוט בפנדל דקה 51, ואלירן אתר שער נוסף בדקה 81, אלירן אתר כבש צמד. אז מכבי חיפה ניצחה אתמול במחזור השמיני 5-0 את הפועל אשקלון. במשחקים נוספים שהיו אתמול במחזור השמיני בליגת העל, הפועל תל אביב והפועל כפר סבא נפרדו בשוויון 1-1. בומבה העלה את הפועל תל אביב ליתרון 1-0 בדקה ה-19, ומטוביץ' השווה בדקה ה-65. שחקן הפועל כפר סבא סימוביץ' הוחק בדקה ה-60 בסיום שוויון 1-1. שוויון 1-1 בין הפועל תל אביב להפועל כפר סבא במחזור השמיני בליגת העל. במשחקים נוספים שהיו אתמול במחזור השמיני בליגת העל, הפועל רעננה ומועדון ספורט אשדוד, הפועל רעננה ומועדון ספורט אשדוד נפרדו בשוויון 0-0. בני סכנין ניצחה 2-1 את הפועל חיפה. אני חוזר, בני סכנין ניצחה 2-1 את הפועל חיפה. כדורגל ליגה ספרדית, אתמול בליגה הספרדית נפרדו ספורטינג חיכון וסביליה בשוויון 1-1. אני חוזר, ספורטינג חיכון וסביליה נפרדו בשוויון 1-1. אתמול בליגה הספרדית אתלטיקו מדריד ניצחה 4-2 את מלגה. אני חוזר, אתמול בליגה הספרדית אתלטיקו מדריד ניצחה 4-2 את מלגה. אלבס הפסידה 1-4 לריאל מדריד. אני חוזר, אלבס הפסידה 1-4 לריאל מדריד. לריאל מדריד כבשו 3 שער רונלדו ושער של מורטה. 3 שער של רונלדו ושער של מורטה. ברצלונה אתמול בליגה הספרדית ניצחה 1-0 את גרנדה. ברצלונה אתמול בליגה הספרדית ניצחה 1-0 את גרנדה משער של רפיניה. עומר אצילי לא שותף במשחק. עומר אצילי כאמור לא שותף במשחק. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה הפועל ירושלים את בני הרצליה, ניצחה הפועל ירושלים, סליחה, את עירוני נהריה. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה הפועל ירושלים את עירוני נהריה. הפועל ירושלים ניצחה אתמול את עירוני נהריה. אני חוזר, הפועל ירושלים ניצחה אתמול בליגה הישראלית בכדורסל את עירוני נהריה 75-67. הפועל ירושלים ניצחה את עירוני נהריה.
מכבי קריית גת ניצחה אתמול את מכבי ראשון לציון 82-78. אני חוזר, מכבי קריית גת ניצחה אתמול את מכבי ראשון לציון 82-78. היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו בני הרצליה מול הפועל אילת. אני חוזר, היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו בני הרצליה מול הפועל אילת ומכבי חיפה מול גלבוע גליל. אני חוזר, במכבי חיפה מול גלבוע גליל, שעה 8 בערב, שעה 8 בערב, שידור ספורט 5. טניס גביע דייוויס. נבחרת ישראל בטניס גביע דייוויס הבטיחה את הישארותה אתמול בבית האירופי-אפריקני הראשון. הבטיחה את הישארותה בבית האירופי-אפריקני הראשון אחרי שהיא מובילה בהתמודדות 3-0 על שוודיה. אחרי שהיא מובילה בהתמודדות 3-0 על שוודיה והיא ניצחה את שוודיה בהתמודדות כולה. והבטיחה את הניצחון על שוודיה בגביע דייוויס בטניס בהתמודדות כולה. והבטיחה את הניצחון בגביע דייוויס בטניס על שוודיה בהתמודדות כולה. היום יערכו משחקים לפרוטוקול בלבד בין ישראל לשוודיה. היום יערכו משחקים לפרוטוקול בלבד בין ישראל לשוודיה. אז כאמור, ישראל הבטיחה את הישארותה בבית האירופי-אפריקני הראשון אחרי שהיא מובילה 3-0 על שוודיה, כי ישראל ניצחה אתמול גם במשחק הזוגות. המפגש הבא של נבחרת ישראל בגביע דייוויס יהיה מול נבחרת פורטוגל בחוץ. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.